אגודת אפרת, המשכנעת נשים ליהודיות להימנע מביצוע הפלה מלאכותית, שוב בכותרות. השבוע העניק העיתון הדתי-לאומי בשבע פרס לעמותה במסגרת כנס ירושלים שבהפקתו. לכאורה מדובר בפרס שולי מטעם עיתון, אך רשימת המשתתפים, שכללה בין היתר את שר החינוך, השר להגנת הסביבה ויושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת, מראה אחרת. זה מאוד מאוד חבל לי שנבחרי ציבור לא נענו לדרישות שלנו לבטל את ההשתתפות שלהן. בעצם בעת זה שהם מגיעים לפה הם נותנים אישור לפעילות של אגודת אפרת. וגם אני חושבת שהם לא מבינים את המסרים הנוראיים שעמותת אפרת מעבירה. רבים שלא יוכלו לעבור בשתיקה על ההכשר שמעניקים נבחרי הציבור לעמותה, קידמו עצומה נגד הענקת הפרס ויזמו הפגנת נגד מול הכנס בירושלים. הרכב הוא שלי, הבחירה אצלי! הרכב הוא שלי, הבחירה אצלי! אני כאן כי אני מתנגדת באופן נחרץ לזה שאיזשהו גוף ממומן ועם מנגנון משומן היטב, יקבל החלטות בשביל נשים פרטיות וישפיע עליהן למען אינטרסים שהם לא האינטרסים שלהן. אני בעד זכויות אדם ואני חושבת שכל אישה זכאית להחליט על הגוף שלה ועל הרעיון שלה. הרעיון של האישה הוא לא ציבורי, הוא פרטי. ואין שום הצדקה לתת פרס לעמותה שנכנסת לאנשים לרחם. ההתנגדות הזאת לא מפחידה אותי, היא בסך הכל מחזקת אותי. ואני רוצה לומר לכולם, שההתנגדות הזאת היא להפך, היא רק גורמת לאגודת אפרת להציל לא 54,000 ילדים, להציל 100,000 ילדים. האם גם הפעם מוכנים נבחרי הציבור לרמוס את זכות הנשים על גופן למען רווח אלקטורלי?